שלושה חתולים שוחחו ביניהם, ירח נוגע הסתכל בפניהם, ירח נוגע. ישבו ליד פתח של בית שלושתם, פתח של בית אחד מיותם ישבו. אמר החתול הראשון, אוי לי, איך אבלה בבדידות את לילי, איך אבלה. אמר השני, אוי אחי החתול, נקומה אולי ונשב שם ממול אולי. אחי חתולי, אז אמר השלישי, ונאנח בקול חרישי, נאנח. השמיעו שלושה חתולים הנחה, כאילו אימם את שלושתם, שכחה את שלושתם. שלושה חתולים השתתקו ביניהם,